איזה תיקון, אף אחד לא יכול להגיד לך. כל אדם צריך לעשות חשבון נפש בעצמו, במה צריך להתחזק. העיקר שצריכים להתחזק בהתחזקות גמורה וביטחון בהשם יתברך. כי הרבה אנשים אומרים, תראה, בן אדם חס ושלום, צרו צעדנו מלכת ברחובותינו, לא יכול לצאת ברחוב. הולך ברחוב, איך בן אדם יכול לצאת בכלל מהבית שלו, אם הוא רואה דברים כאלה, יש אנשים שנבהלו מאוד. מתחיל לפחד, הוא אומר, מה, אני לא יכול לצאת לרחוב, חס ושלום, פעם זה היה במקומות סכנה. אתה רואה בשבת, השם ישמור ויציל, ממש במקום, יישוב. כן, אבל זה לא נחשב מקום סכנה, מישהו פחד להגיע לנווה יעקב, ואתה רואה שהשם מרחם, השם מרחם ימח שמם ויאבד זכרם. נכון. מלא ערבים על הבוקר עד הקו. מישהו חס ושלום יהיה, לא כאלה. חס וחלילה, קמים עלינו, קמים עלינו, אוהבים לנפשנו, אבל הקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה, הוא מנהל את הבריאה, הקדוש ברוך הוא מנהל אותנו, בינו דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. זה כואב, שאתה רואה נשמות יקרות, צדיקות, שהקדוש ברוך הוא גזר גזירה כזאת קשה על עם ישראל, צריך עוד יותר לפתוח בהשם יתברך, עוד יותר לפתוח בהשם יתברך, לדעת שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זה לא יעזור, מה שיעשו, מה שלא יעשו, יש ביטחון אחד. ביטחון אחד רק בהשם יתברך, והשם יתברך רוצה שנפתח בו בביטחון גמור, שנלך איתו בעיניים עצומות. אמת, זה אמת לאמיתה, יוסי, זה אמת לאמיתה. תמצא מישהו אחד שאפשר להישען עליו, מי? מה יכול לעשות שר הביטחון? מה יכול לעשות? אז הוא קצת יעניש יותר. נכון, האם הוא יכול למנוע? אנחנו לא יודעים, לא יודעים את מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אנחנו לא מבינים בקדוש ברוך הוא שום דבר, אתה לא מבין. אתה לא מבין את הנהגות העולם, את הגבאי אתה לא יכול להבין. אומר החפץ חיים, נכנס יהודי לבית כנסת, רואה הגבאי מעלה בחור מפה, אחרי זה מישהו מפה, אומר לו, למה אתה לא הולך מסודר? הוא התחיל להעיר לו הערות, אתה לא עושה יפה, אתה מעלה צעיר, אחרי זה מבוגר. הוא אמר לו, אתה באת לפה השבת, אתה לא יודע, זה עלה שבת שעברה, זה יש לו יורצייט, אני יודע הכל. אומר החפץ חיים, בורא עולם אומר לאדם, אני יודע הכל, אני יודע מה שאני עושה. בן אדם אני יודע תורה, לא הלך לטייל. נכון, אז אומר, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה אני עושה. אם אתה רוצה, אני יכול לענות לך על הכל. הקדוש ברוך הוא מוכן לענות לכולם על הכל. אף אחד לא מוכן לעלות לקבל תשובה. הוא מוכן לקרוא לכולם, נכון? מי רוצה? ברגע שיעלה למעלה, גם אמן, גם אמן עלה ועלה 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 ועלה, והכל היה בשביל להפיל אותו למטה. העלה אותו והעלה אותו והעלה אותו, בסוף תלו אותו. אנחנו לא מתרגשים, אסור לנו להסתכל על דברים באמצע, וכל העולם הזה הוא דברים באמצע. רק בורא עולם מנהל את הבריאה, אנחנו יודעים דבר אחד, אתה לא יכול להבין כלום. היה יהודי אחד, מושבניק, שהתווכח עם הרב, איזה ויכוחים הוא עשה עם הרב. אמר לרב, אתה, אין דבר כזה שאנחנו לא צריכים להבין, אנחנו צריכים להבין. הוא אומר לו, אתה מבין הכל? אני הכל מבין. הוא אומר לו, אתה לא יכול להבין. אם תסביר, אני אבין. הכל אני יכול להבין, תסביר, ואני, אי אפשר, אי אפשר. החוכמה היא להבין שאנחנו לא מבינים. אז היה סיפור עם אבן עזרא כזה, שעשה להם חשבון של האוכל שלהם, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל הרב אמר לו משהו אחד. אמר לו, במה אתה מתעסק? הוא אומר לו, אני מושבני, כבוד הרב. מה יש לך במושב? הוא אומר, יש לי תרנגולים, יש לי פרות, יש לי כבשים, יש לי עיזים. אמר לו, יפה מאוד. הוא אומר לו, אני אשאל אותך שאלה הכי פשוטה, אתה מבין גדול, נכון? אתה רוצה להבין בקדוש ברוך הוא, בוא נלך הכי פשוט, יהודה, אתה מה הוא שאל אותו. הוא אומר לו, תגיד לי, בעיזים ובכבשים אתה מבין ובפרות? הוא אומר לו, כן, בטח. אני אלוף בזה, אני נולדתי לפרות. נולדתי עם פרות, ברפת נולדתי. מה שאתה רוצה לשאל אותי? אומר לו, מכילה מכבודך, ומכילה מכבודכם גם. הגללים של הפרות ושל הכבשים זה אותו דבר? אומר לו, לא. זה כך וכך, זה כך וכך. אומר לו, למה? אומר לו, לא יודע. הוא אומר לו, אם בגללים אתה לא מבין, אתה רוצה להבין? בגללים של הפרות שלך אתה לא מבין. אתה רוצה להבין את בורא עולם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אתה רוצה להבין את בורא עולם, אתה משוגע.
אתה לא מבין בפרות שלך, אתה לא מבין. במה שאתה חי איתם, נולדת לפרות. אתה לא מבין, אתה לא מבין, למה? אתה אומר, למה? תסביר למה. נו, אתה מבין בפרות. אתה לא מבין כלום, האדם לא מבין כלום. אז אדם רוצה להבין בבורא עולם, בורא עולם, למה ככה, למה ככה, למה ככה. אנחנו לא שואלים למה, שואלים מה, מה השם רוצה. מה השם רוצה, מה השם רוצה. השם רוצה שאדם יתחזק בביטחון. כואב? ברור שכואב, אבל אדם צריך לפתוח בהשם יתברך. מה אמר דוד המלך? גם כי ילך בגץ על מוות לא יראה כי אתה עמדי. לא היה כואב ללכת לראות את דוד המלך הולך יחף את האויבים שלו הולכים עם נעליים. דוד המלך הולך יחף, מבזים אותו, מקללים אותו, ודוד אומר, בך השם בטחתי, גם כי ילך בגץ על מוות לא יראה כי אתה עמדי. אנחנו יודעים חשבונו של עולם, מי הקדוש ברוך הוא לוקח. לפעמים, טוב, עדיף לא לדבר, עדיף לא לדבר, כי אנחנו באמת לא מבינים חשבונות, למה הקדוש ברוך הוא את פלוני, למה את אלמוני, אנחנו לא יודעים שום דבר. יש אנשים מסכנים חולים, יש אנשים בכל מיני מצבים, ויש רשעים שמחים ושלווים. אנחנו לא יודעים חשבונות של בורא עולם, אנחנו לא יודעים גם מי רשע, מי צדיק, לא יודעים שום דבר. אכן, יש דבר אחד, ודאי צריך להתחזק בתורה וביראת שמיים, ותדע שבספרים כתוב שבאמת הימים האלה של ימי השובבים זה ימים לא פשוטים. זה ימים קשים, זה ימים לא פשוטים כל כך, זה ימים שצריך סייעתא דשמיא להינצל מהם. כולם מדברים על ימי תמוז ואב שהם ידועים בין המצרים כימים קשים. גם ימי השובבים צריך סייעתא דשמיא גדולה, כן יהי רצון שכל עם ישראל יצאו מהם בשלום. אבל דבר אחד צריך לדעת, רק ביטחון בהשם יתברך, לא בשום דבר. דיברנו על זה גם לפני זה, שלא נדע ושלא יהיה, שלא תקום פעמיים צרה. אסור לפתוח באף אדם, באף שר, באף ממשלה, באף אחד, לא לחשוב, הנה עכשיו יעשו סדר, והיה אמירות כאלה, לא חס ושלום שבגלל זה נהיה, אבל יש אמירות כאלה, שהנה עכשיו באה ממשלה שתעשה סדר בעולם, ועכשיו המשטרה תהיה חזקה, והצבא יהיה חזק, חס ושלום. הם יכולים לעשות הכל, אבל אנחנו יודעים שיש רק, אנחנו לא בוטחים. אז אנחנו נפתח בהם. היה אחד האדמו"רים, היה לומד בחיוך, היה לומד ושמח. אמרו לו, תגיד לי, עכשיו ראיתי את אשתך עצובה, אין לה מספיק כסף, אתה שמח? הוא אומר, אני אגיד לך למה היא עצובה. היא עצובה כי היא בוטחת בי, מסכנה. אני שמח כי אני בוטח בבורא עולם, תראה, יהיה לה ישועות גם כן ממני. שלא תפתח בי, היא בוטחת בי, היא עצובה. אני בוטח בבורא עולם, אנחנו לא בוטחים בהם, אנחנו בוטחים בבורא עולם. ברוך השם שהם באו, ברוך השם שהקדוש ברוך הוא זימן אותם. אנחנו יודעים מה באמת טוב, אנחנו לא יודעים מה באמת טוב. אנחנו בוטחים רק בבורא עולם. אתה בטוח שמהם תצמח הישועה? אז תדע לך שחס ושלום, גם הפוך יכול להיות. חס וחלילה, חס ושלום, לא יקום לעם ישראל שום צרה. לא יצמח ישועה מאף אחד חוץ מבורא עולם. לכן אנחנו אומרים דבר פשוט. אנחנו מאמינים בביטחון גמור, בהשם יתברך, שהוא מנהיג אותנו, הוא מנחה אותנו, הוא יציל אותנו, וזה לא משנה מה יהיה בכלל ומי יהיה. זה לא משנה מי יהיה המפכ"ל, מי יהיה שר הביטחון, ומי יהיה שר הביטחון המשנה, ומי יהיה המשנה לראש הממשלה, ומי יהיה ראש הממשלה המשני, ואת מי יפטרו ואת מי לא. זה לא אמור לעניין אותנו בכלל. רק בורא עולם ישיע אותנו, גם בבריאות, גם בפרנסה, גם בביטחון. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. לכן אדם צריך להתחזק הרבה בביטחון גמור, בהשם יתברך. גדולי עולם היו מתחזקים בביטחון יומם ולילה. סבא מנוברדוק, נדמה לי סבא מנוברדוק, עשה קידוש והתחילו הפצצות. וכולם נכנסו מתחת לשולחן. אם יקרה משהו, ההפצצות פגעו באזור, אפילו טיח התחיל כבר להתפורר. אחרי שנרגעו ההפצצות, אחרי כמה דקות, הם היו באמצע קידוש של ליל שבת. הם קמים מהשולחן, ומה הם רואים? הסבא עם הכוס. לא זז, ולא נשפחה, טיפת יין אחת. הוא עומד עם הכוס, לא נשפחה, לא טיפת יין אחת, כוס מלאה. ביטחון גמור בהשם יתברך. מה אני יכול לעשות? יעזור לי להתחבוד מתחת לשולחן? הוא מבין, הוא הפעיל את השכל שלו, אומר, השולחן לא יעזור לי בהפצצה. אם יפול פה משהו, רק ייפול על שולחן חס ושלום יותר. אז הוא יודע, רק מאמין בבורא עולם, זה הכל. וזה צריך להתחזק. ואיך מתחזקים בזה? לומדים, אמונה, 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 אמונה. בשביל שבן אדם יגיע במבחן הביטחון, כשמגיע איזו סיבה לעורר ביטחון, כמו הסיבה הזאת.
המחשבה פשוטה אחרי האסון המזעזע הזה שהיה בערב שבת, שמע, אי אפשר לצאת מהבית. איך בן אדם יצא מהבית? אז נכון, צריך לעשות השתדלות, ואולי בן אדם כן כדאי לקחת איתו דברים של הגנה, אולי בן אדם כן צריך, אבל זה מה שיושיע אותנו, זה מה שלא. רק בורא עולם, ולכן צריך להתחזק בביטחון ואמונה גדולה בקדוש ברוך הוא, להאמין שיש בורא עולם. זה מצחיק, תגיד, לך תדבר את זה במקום של חילונים, זה לא נכון. גם אנחנו צריכים, אני אומר את זה גם למשפחה, לכולם, אנחנו צריכים להיות מאמינים בבורא עולם, ולהיות מאמינים בבורא עולם זה לא רק דיבורים, אלא לדעת בידיעה גמורה שיש בורא עולם, ולדעת בידיעה גמורה שבורא עולם הוא החזק יותר מכולם, ולדעת בידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא משגיח על כולנו, כולל כל אחד בפרטות גמורה, כל אחד. ויוסי, אני יודע שיש הרבה לכולם, יש הרבה קושיות, הרבה תמיות, הבורא עולם זה לא דבר מובן, יש הרבה קושיות, ובמיוחד כל מיני דברים שאתה רואה בחזן, מי שעוסק בתורה, מסירים ממנו, כל מיני דברים, ואתה אומר, רגע, אבל למה ככה, ולמה ככה, ושילוח הכן, ואיך יכול להיות בן אדם באמצע שלוחי מצווה אינם נזוקים? אנחנו לא מבינים בבורא עולם, אבל ברגע שאנחנו יודעים שבורא עולם הוא ברא את העולם, והוא מעל הכל, הוא ראשון והוא אחרון, והוא חזק יותר מכולם, ואין כוח שיכול לגבור עליו בעולם, והוא משגיח עלינו ואומר, אני לוקח חסות עליכם, לוקח חסות עליכם. בעולם הפשע יש מושג כזה שהעבריין הגדול לוקח על מישהו חסות, נכון? הוא לוקח עליו, אני, אתה, בידיים, איך הוא מבסוט? אני להבדין, רגע, שנייה, בטח להבדין, אני אגיד לך גם למה להבדין. למה? כי מסכן, הבוס שלו קיבל יריעה בראש, עכשיו מי יגן עליו? הוא מקבל איתו, מי יכול באמת להגן עליו? וכשל עוזר ונפל עזור, לא עליכם. כאן להבדיל, בורא עולם, אלף אלפי הבדלות, בורא עולם אומר, אני לוקח עליך חסות. בך השם חסיתי, השם יתברך, לוקח אותנו חסות, ואומר, אני שומר עליך, אני מגן עליך. והוא שמר והגן גם על אלה שהיו שם בפיגוע. גם על אלה. כי זה היה מה שצריך להיות. וזה קשה וזה כואב וזה נורא והיום, אבל זה... שאם אני לא אראה, אמח שמו זה נשים הוא לא אראה, הם הורים יורגים בילדים, והשם הכניס לו, השם הכניס לו את המילים לפרק, מה עכשיו ידברו? הנה, הוא בנשים לא ירה, הוא באמת לא יורה, הם לא מסתכלים, הוא הרג נשים, אבל הוא הרג נשים, הרג נשים, הרג נשים. מה? לכן, השם הכניס לו מילים בפה, כיוון שהשם רצה להציל אותה ורצה לעשות את הסימן. הכל אמונה בהשם יתברך. רבותיי, הם כלום, הם כלום. הם כלום, זה השתדלות, כועסים, המשטרה לא הגיעה בזמן, כן הגיעה בזמן. הכל צריך סייעתא דשמיא, והכל צריך רחמי שמיים, שהשם יתברך ברחמיו יחוס על עם ישראל, אבל צריך להאמין באמונה גמורה, שהשם יתברך הוא מגן על הכל, בעזרת השם. לכן, אדרבה, בגלל הימים הקשים האלה, הקדמנו את המאוחר ונזכיר בסוף, מאוד מאוד חשוב, התיקון שעושים ביום חמישי. תיקון שעושים פה ביום חמישי, שלושה ספרי תהילים, מי שהיה בתיקונים הקודמים, יודע שזה התעלות מאוד מאוד גמורה. אדם שיבקש בקשות, תגע בעצמך. אדם מבקש בקשות אחרי שיום שלם, הוא לא הוציא דיבור של חול מהפה שלו, ואחרי שיום שלם הוא קרא שלושה ספרי תהילים ועוד, 450 פרקים, 458. נכון, כי יש לנו עוד שמונה פרקים שקוראים בסוף. והוא כחתן יוצא מחופתו. אדם אחרי התיקון הזה, חתן בגמטריה, 458. זה בדיוק הפרקים שקוראים באותו היום. אז גם שיזכו מי שרווק להיות חתן כן יהי רצון, אבל גם שאדם הוא כמו חתן, מה יש לחתן? חתן נמחלים עוונותיו. והוא כחתן יוצא מחופתו, נמחלים עוונותיו. אדם אחרי שלושה ספרי תהילים הללו, מהבוקר מתחיל תפילת שחרית, מברך, אוכל, אבל מתחיל תפילת שחרית, וקורא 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 וקורא, ואחרי זה תפילת הסנגוריה, מה שעשינו פה, והתפילות האלה תפילות נוראיות. שרבי לוי יצחק ועוד כמה תפילות, התעלות גדולה. לכן קשה לשאול את כולם איזה יום מתאים. ניסו...
ניסו, כן, ניסו מה שאפשר, ניסו מה שאפשר, ובעזרת השם זו חשיבות גדולה, במיוחד בימים האלה, לבקש על עם ישראל להתחנן לפניו. יש גם, אולי, לקראת סוף השובבים, יש גם תיקון אחר, תיקון של הרשש, אבל זה קצת יותר קשה, זה תיקון עם תענית, זה פחות זמן, אבל זה חייב להתענות. לכן, מי שיודע שקשה עליו התענית, גם מי שיכול להתענות, כדאי לו להיות ביום הזה. אבל בפרט מי שלא רוצה לעשות תיקון עם תענית, יהיה ביום הזה. ומי שלא עושה תענית, כדאי לו גם לעשות פדיון. פדיון מסוים, מי שרצה אחרי זה אני אסביר לו את העניין, יש כמה וכמה, כן, נכון, אבל פדיון עשינו בתיקון של רשש. מי שלא הולך להתענות, יכול לעשות את זה גם ביום הזה, אבל נדבר, אם ירצה השם, גם השנה יהיה. בכל מקרה זה תיקון מאוד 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 גדול, הרב אלפיה תיקן את זה, רבי יצחק אלפיה עליו השלום, תיקן את זה לפני אזור המאה שנה, והוא סיפר שבהתחלה היה כמה עשרות אנשים, כי לא ידעו, ואחרי שגמרו את זה כולם התקנאו, רצו גם, האמת שאם הרב יצחק אלפיה הייתי בזמנו, הייתי רוצה לעשות איתו גם 10 פעמים, רק לראות אדם קדוש כזה, אבל בכל מקרה הוא עשה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כמה פעמים? בשנה אחת. בשנה אחרי זה כבר התפשט הדבר, בפעם הראשונה כבר באו כמויות אדירות. היום זה יותר קשה, היום אנשים יותר משועבדים כביכול לעבודה, אבל זה שטויות והבלים, אדם שיודע את החשיבות של הדבר הזה, מבטל עבודה, מבטל דברים, מגיע, יש לו איזה עיסוק גמור, בורח לכמה דקות בתענית דיבור, משתדל שלא יהיה, אבל אם קרה, לא בגלל זה יבטל. יברח לכמה דקות ויחזור בכוחות גדולים. השם יעזור לנו, בעזרת השם, שנזכה לדבר הזה ולכל התיקונים האלה, שהימים האלה יעברו עלינו בשלום. יש עניין, אסור להתחמק מימי השובבים, אסור לא לעשות איתם שום דבר. צריך לזכור, הימים האלה הם ימי תיקון. כל רבותינו מדברים בעניין הזה, בימי התיקון. מי שרוצה, יפתח אורחות צדיקים אפילו, לא מדבר ספרים כבדים. יפתח אורחות צדיקים, יפתח כל מיני ספרים. יראה בדורות הקודמים, שלפני מאות שנים, מה היו עושים בשביל תיקונים, אני מבטיח לכם, אי אפשר אפילו לדבר את זה בציבור. הסיגופים שהיו עושים לעצמם, אי אפשר לדבר את זה בציבור. זה גם לא הדור הזה. זה, אנחנו לא בכיוון הזה בכלל. אז אפילו להתענות כמעט ולא אומרים. כמעט, תראו, הרבה מהתלמידי החכמים אומרים, אי אפשר היום להתענות. שנבין, לפי דברי האריזה, אדם בשביל לתקן את העניין הזה של הקדושה, צריך להתענות 84 תעניות רצופים. בלי הפסקה של יום, חוץ משבתות, ימים טובים, ט"ו בשבט וראש חודש. חוץ מזה, צריך להיות רצוף. אם יום אחד הוא אכל, הלך לו ה-84, הוא צריך לעשות אותם רצופים. אבל לא מספיק 84, צריך 84 כפול 5. יש 5 בחינות של חטא. ועד מה? פעם אחת עושה את זה, או כל פעם אחת שהוא עבר עבירה? נחלקו בזה האחרונים, תראו מדבר על זה, הבן ישחי, רבי שמעון אגסי, מדברים בעניין הזה. האם מספיק פעם אחת, האם צריך 3 פעמים, האם צריך על כל פעם שאדם פגם לעשות תיקון, מי אתה יכול לדבר איתו דבר? מי אפשר לדבר איתו 84? על מה אנחנו מדברים? אז נכנס עניין הפדיון, נכנס עניין הפדיון, שבפדיון אדם פודד מהסעודה. זה חשוב מאוד, רבי אהרון רטה מדבר על זה באורך גדול, גם בלי תענית, לעשות פדיון אפילו מינימלי, כל אחד לפי כוחו, לעשות פדיון מינימלי, נדבר על זה עוד בעזרת השם, אם ירצה השם, וגם בתיקון. אבל מדברים על הפדיון, ואז גם בפדיון נהיה כבר חוכא ואטלולא. מה נהיה? הולכים לכל מיני מקומות, אומרים לך, לא צריך בכלל לבוא, תביא את השם שלך, נסדר לך את הכל. איזה כיף. ואדם יכול לעשות מה שהוא רוצה כל השנה, בא בשובבים, 1-800, 800 לא יודע כמה, מתקשר, כבוד השלום, תעביר את השם שלי לכבוד הרב, כמה לתרום, כך וכך, והוא באותו יום גם יכול לעשות עבירות אולי. הוא חוגג באותו היום, מה הבעיה? מתקנים לו שמה, מתקנים לו בכמות. זה לא עובד ככה, אדם צריך לדעת שהוא רוצה לתקן, אדם צריך לדעת לעשות, לרצות, לנסות, לעשות איזה שינוי מסוים, ואז הוא מגיע וכן, יש עניין לפדיון. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני יודע שהייתי צריך להתענות 84 תעניות, אבל אתה, ריבונו של עולם, יודע שמה, איך אני אראה אחרי 84 תעניות. ואני אבוא לכולל, אני אוכל לשבת ללמוד, אני אוכל לפתוח ספר, אם אני אתענה 84 תעניות, אחרי 4 כבר אני אראה כמו תפוח אדמה, אחרי שבועיים. לא, בלילה אוכל. בלילה אוכל. יש שיטות שם, באריזה. שמי שעושה שבוע זה תענית,
מי היום עושה שבוע, אבל אני אגיד לך, אני אגיד לך, נכון, אביר יעקב היה עושה משבוע לשבוע, וגם חיבר על זה שיר. יש לי דווקא את המילים של, אולי יש לי פה את המילים של השיר שלו. רגע, נפתח רגע. כתבתי את זה השבוע. הנה, רבי יעקב אבוחצירא היה נוהג להתענות משבת לשבת, והוא חיבר על זה, כן, רבי ישראל גם, גם כותב רבי יעקב אבוחצירא, מסתבר שנהג בהנהגה סבו, מה טוב ומה נעים חלק מתענה ומשלים לילה ויומם לששת הימים, לשישה הימים, ימים אלו לשישה רבבות עולים ועוד 5,600 שלמים. כך כותב רבי יעקב אבוחצירא, וזה לא ממנו, זה כתב את זה כבר, כתבו את זה כבר לפניו, שהחמדת ימים כתב את זה, שמי שמתענה משבת לשבת זה נחשב לו 65,600 תעניות. מישהו רוצה לטענות שבוע הבא משבת לשבת? פה יש מישהו? אני יודע. אבל מי עוד יכול לעשות? מי עוד יכול לעשות? מי יוכל להחזיק מעמד? אז כותב הרבי יצחק אלפיה, שהנועם אלימלך אומר, שמי שקורא את התיקון הזה של השלושה ספרי תהילים, נחשב לו כתענית משבת לשבת. זה נחשב לו ש65,600 תעניות, בלי להתענות בכלל, רק לאכול פה ארוחת צהריים, שבישלו ככה כמו שצריך. עופות ובשר הוא אוכל, ונחשב לו 65,600 תעניות. התעני דיבור הזה, כי הנועם אלימלך, בלימלך מליז'נסק, זה לא האחרון. כותב, יום חמישי זה כותב, והבן שלך יהיה פה גם, עם האברכים שלו. כותב שמי שמתענה, מי שעושה את התעני דיבור הזאת, של שלושה ספרי תהילים, ועוד 8 שעולה כמניין חתן וקורא אותו בתענית דיבור, נחשב לו כתענית משבת לשבת, שזה 65,600 תעניות. לכן מי יכול לעשות דבר כזה? אני סיפרתי להם מעשה אלון של איזה מקום, שהיה יהודי אחד חוזר בתשובה, המשפחה שלו לא כל כך אהבה את זה שהוא חוזר בתשובה, והייתה לועגת לו הרבה, אבל הוא התחזק, ולימים אבא שלו, לא עליכם, נהיה חולה. וכבר הגיע למצב שהרופאים הרימו ידיים, והרופאים אומרים, אין לנו מה לעשות, אין לנו איך לעזור לו. תכינו לו מה שצריך לפרידה. והוא זכר שיש דבר כזה, תיקון של תענית דיבור עם שלושה ספרי תהילים, שחבר שלו פעם עשה, והוא אמר, מה זה קשור לימי שובב? אני רוצה לעשות התיקון הזה. והוא ביום הכי קשה, שאבא שלו נמצא במצב שלא יודעים מה קורה איתו, שזהו, הולך להיפרד מהעולם, התחיל לעשות תענית דיבור. ואמא שלו אומרת לו, נו, אתה בא לבית חולים, הוא אומר, אתה עם האו-או-או שלך, הרקת לנו את החיים, לך תשב ליד אבא שלך יותר טוב כמה ימים, עושה לה, וקורא את התהילים, קורא, והם צוחקים עליו, עושים לו התנדנויות ליד, אומרים לו, אתה נראה כמו אחד שרוצה לקפוץ לבריכה ולא קופץ, עושה ככה, תקפוץ. קפוץ לבריכה, מתנדנד, עושה שרירים לבטן. וצוחקים עליו, אבל הוא גמר את התענית דיבור, שלושה ספרי תהילים ועוד 8 פרקים באותו היום. וכשהם מגיעים לבית חולים, רופאים שהיה נס רפואי. נס רפואי. האבא התחיל להתאושש עד שהוא עברי מהמיטה, האבא קם ודיבר. יום למחרת שכבר כל הרופאים התיישו ממנו לגמרי. זה גודל המעלה של התיקון הגדול הזה, של שלושה ספרי תהילים, והשם יעזור לנו. זה לא סותר עניין שאדם כדאי לו לעשות פדיון, אבל נדבר על זה בעזרת השם, השם יעזור, במיוחד בימים הקשים האלה, שיבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. טוב, מוריי ורבותיי, אמרת עמוד 88. אז אנחנו נספיק מה שנספיק, היה צריך לדבר בעניין השעה. עד מתי שואלים את הגשמים? למעלה אמרנו שאין שואלים את הגשמים, אלא סמוך לגשמים, זאת אומרת בשמיני עצרת, וכאן המשנה שואלת, עד מתי שואלים את הגשמים? עד מתי אומרים, ותן טל ומטר בברכת השנים? אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר,
עד שיעבור הפסח, עד שיגמר חול המועד של פסח, תאמר ותן טל ומטר לברכה. רבי מאיר אומר, עד שיצא ניסן. למה? שנאמר, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון. בראשון זה חודש ניסן, משמע שכל חודש ניסן עדיין הגשמים הם סימן ברכה. אז כאן אנחנו רואים... מה? אתה בטוח? תביא לי בבקשה, תביא לי. רגע, זה שונה, רגע. אמרת רגע, לא, רגע. עמוד 85, נכון, זה שונה האותיות, טוב שהערת לי, עוד זין, הוא לא טעה, לא טעית, לא טעית. עוד זין, זה עמוד 85, מחילה מכבודכם. פשוט הספר שלי אחרת. צודק, מחולק אחרת. טוב, אז המשנה כאן אומרת שני דעות עד מתי אומרים ותן טל ומטר לברכה. דעת רבי יהודה זה עד סוף חול המועד של פסח אומרים ותן טל ומטר לברכה. רבי מאיר אומר עד סוף חודש ניסן. כמו איזה מהתנאים האלה אנחנו עושים? כמו אף אחד מהם. אנחנו מפסיקים לומר ותן טל ומטר לברכה מתי? ערב פסח, כבר ערב פסח, זה הפעם מנחה של ערב פסח, זה הפעם האחרון שאנחנו מזכירים, הפעם האחרונה שאנחנו מזכירים ותן טל ומטר לברכה, כי אנחנו נסמכים על הדעה שנאמה במשנה הקודמת, שגם משיב הרוח ומוריד הגשם, אנחנו מפסיקים לומר ביום טוב ראשון של פסח, ממילא לא מבקשים ותן טל ומטר לברכה כבר בערב יום טוב. גם שם זה רב יהודה. זה מחלוקת בדעת רבי יהודה, ואנחנו פוסקים כמו הדעה הראשונה, שבפסח, במוסף, אנחנו מתחילים להגיד מוריד הטל, מפסיקים להגיד משיב הרוח, ותן טל ומטר לברכה, אין בפסח, לא אומרים ביום טוב. מתי אנחנו מפסיקים כבר לומר את זה? במנחה של ערב יום טוב, זה הפעם האחרונה שאנחנו אומרים, ברך עלינו, השם אלוקנו את השנה הזאת, ותן טל ומטר לברכה, מה אומר? מה זה? תיקון הטל אנחנו אומרים ביום פסח בבוקר לפני מוסף. בסדר? אבל ותן טל ומטר לברכה כבר הפסקנו, כי בפסח עצמו בלילה לא אומרים. מה? בלילה? מה? אומרים משיב הרוח, אבל לא אומרים ותן טל ומטר לברכה. אמרנו, מתי מפסיקים לומר ברך עלינו? ברך עלינו מפסיקים לומר במנחה, כי בליל פסח אין ברך עלינו. יש תפילה של יום טוב, או יש משיב הרוח, אין ברך עלינו, לא מבקשים את הגשמים. מה הבעיה חכם? בערבית כבר עד מנחה, במנחה זה הפעם האחרונה שאומרים ברך עלינו ותן טל ומטר לברכה. אומרת הגמרא, אמר לרב נחמן לרבי יצחק, איך כתוב בפסוק ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון? להגיד מלקוש, אני מבין, עדיין בניסן, יורד גשם, יש סגולה כזאת, נכון? שאחרי שהאישה מנקה את כל החלונות, כי היא מפחדת שאולי יש אבק חמץ, אז יורד איזה גשם כזה מלכלך. לא תגיד גשם נקי. גם באייר יורד, וזה גם. יש סגולה כזאת ללמד אותנו לא לנקות את החלונות יותר מדי. אומרת הגמרא, יורה בניסן, יורה במרחשוונו. אתנן יורה במרחשוונו, מלקוש בניסן. אמר לאחי, אמר רבי יוחנן, בימי יואל, בן פתואל נתקיים מקרא זה. מי זה פתואל? מי זה יואל בן פתואל? פתואל אומר רשי, זה שמואל הנביא. קוראים לו יואל. אנחנו לא יודעים באמת באיזה תקופה בדיוק היה יואל, יש בזה מחלוקת בין המפרשים, אבל רשי מסביר שיואל היה הבן של שמואל. נמצא ספר יואל בתרי עשר. נתקיים מקרא זה שהגשם הראשון ירד בניסן. בניסן. עד ניסן יבש, יותר גרוע. אומרים בחמישים שנה האחרונות לא היה כזה יובש, אבל פעם היה יותר גרוע מזה. יובש לגמרי, עד ניסן לא ירד גשם. עכשיו בואו נראה. דכתיב ב... השם ישמור, היה שבע שנים קשות שנתנבא בהם הנביא יואל. דכתיב ביתר הגזם אכל הרבה. נכון, היה יותר מינים, נכון, היה חמישה מינים, נכון, היה... נכון, נכון, נכון. אז... ביתר הרבה...
תקרא. תקרא, תקרא אצלך. ביתר הרבה אכל הילק. נכון, תמשיך. ביתר הילק אכל החסיד. אותה שנה... שהוא הכי גרוע. שהוא הכי גרוע, חסיל? נו, חזק וברוך. למה הוא נקרא חסיל? כי הוא מחסל את הכל. הוא מוצא שריות בכל מקום, אז השם ישמור, היה רעב גדול בארץ על ידי מכת הארבה. ואותה שנה, תראה, רצה לחנך אותם. עכשיו תראה, יצא אדר לתקן אותם, ולא ירדו גשמים. השנה מגיעה קשה מאוד, אותה שנה שהסתיים הרעב, זהו, הסתיים הרעב, אבל אין גשם, אומרים, הנה, השתבח שמו, אין כבר לחסיל גמל לאכול, אבל הנה מתחיל שנה חדשה, ואין גשמים. ירדה להם רביעה ראשונה באחד בניסן. ראש חודש ניסן ירד הגשם הראשון, למה? כי בניסן מתחיל חשבון חדש. עד ניסן היה להם חשבון של שנה שעברה שהם היו גהנה גהנה. מר השנה המקוללת, התחיל ניסן, ניסן זה הגשמים, ירד הרביעה הראשונה. אמר להם, עכשיו בקושי היה אוכל לאנשים, היה להם פירורים של אוכל, מעט מעט זרעים. אמר להם נביא לישראל, צאו וזרעו, מהר, תזרעו. איזה תזרעו? לא ירד עד עכשיו גשם. אמרו לו, מי שיש לו קו חיטים, או קביים סעורים, תגיד לנו הרב, מה נעשה? יאכלנו ויחיה או יזרענו וימות. אם אנחנו זורעים את זה, אין מה לאכול מחר. נמות, גם אם יהיה פלא, וימשיכו לרדת גשמים והכל. אומר להם, אף על פי כן צאו וזירו. פלא פלאים. פלא פלאים. הלכו וזרו, כולם הגיעו לתיקון כזה, זרעו, מה יהיה עכשיו? מאיפה הם יאכלו? לא שואלים. הם ימותו, גם אם יצמח פה משהו. חז ושלום יכולים למות, לא יהיה מי שיהנה עם זה. נעשה להם נס, ונתגלה להם מה שבקטלין ומה שבחורי נמלים. קודם כל התחיל להתגלות להם כל מיני תבואות שהחביאו העכברים והנמלים. רש"י אומר, הם לא זרעו את זה, זה אחרי שהם זרעו. נעשה להם נס מגודל הביטחון שלהם, והיה להם מה לאכול לבינתיים. יצאו וזרעו. שני ושלישי ורביעי, וירדה להם רביעה שנייה בחמישה בניסן. אי ניסן, יורד עוד פעם. הקריבו עומר ב-16 בניסן. 16 בניסן כבר הקריבו קורבן העומר, י' יום. כן. נמצאת תבואה הגדלה בשישה חודשים, גדלה ב-11 יום. עד כדי כך אומר הבן יהוידע, יואל זה אותיות לא יוד א', היוד א' הזה שייך לו, לא עם ו', למד ו', לא יוד א', יש לו את היוד א' ימים. נמצא עומר הקרב בתבואה של שישה חודשים, קרב בתבואה של 11 יום, ועל אותו הדור הוא אומר, הזורעים בדמעה, כי הם ידעו שאין להם מה לאכול. ברינה יקצור, הלוך ילך ובחום, נושא משך, עזר בו, יבוא ברינה, נושא על אומותיו. שואלת הגמרא, מה ילוך ובחום, ילך ובחום? נושא משך הזר הזה לא הולך על האדם, כי על האדם כתוב הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו, אמר רב יהודה, שור, כשהוא חורש, הולך ובוכה. מסכן, בוכה, אין לו מה לאכול, הוא רק עובד. ובחזירתו, אוכל חזיז מן התלם. אתם שומעים? הוא עושה סיבוב, חורש, כשהוא חוזר כבר התחיל לצמוח לו, יש לו כבר מה לאכול. וזהו, בוא יבוא ברינה. מאי, אומרת הגמרא, נושא על אומותיו, אמר רב חיסדא ואמר לה במתנית התנא, יש אומרים שזה ברייתא, התבואה הזאת קנה, זרת, שיבולת, זרתיים. בדרך כלל הקנה הוא ארוך הרבה יותר מהשיבולת, וכאן השיבולת הייתה פי שניים מהקנה. וזה מוריי ורבותיי מה שדיבר הרב כדורי, וזה מה שאנחנו מסיימים במה שהוא סיים. אמונת חכמים בנביא יואל. הם הולכים וזורעים את התבואה האחרונה שנשארה להם, הם לא ידעו אם הם יוכלו להישאר לחיות, אבל הם עשו כי החכם אמר להם, אנחנו צריכים להתחזק הרבה בזה. ראיתי סיפור בביטון קול ברמה, יש את הסיפור הזה של הרב זילברשטיין, שהוא מביא שהיה יהודי אחד בתל אביב, תל אביב היא עיר החסידות, עזוב מה היום עיר ההפגנות, הייתה עיר החסידות, עיר התורה והחסידות, הרבה גדולי עולם, גם היום יש, אבל הרבה גדולי עולם היו שם, האדמה שם קדושה. היה שם בית כנסת שקיים למעלה מ-70 שנה, ולאט לאט קצת היה חלש, אבל התיישן. מי היה מגיע לשם ללמוד מדי פעם? הרב דוב קוק,
שיהיה בריא, השם ישלח לו רפואה שלמה, הרב דוב בן שושנה, היה מגיע ללמוד בבית כנסת הזה, כי זה היה מקום שקט, היה בורח מבני ברק, היו מפריעים לו לפעמים, היה בורח לשם, היה לומד אצל הרב בעדני, ויום אחד הגבאי רואה שהוא יושב שם ואומר לו, כבוד הרב, הבית כנסת 75 שנה, חשבנו לשפץ אותו, אנחנו לא יודעים, אין לנו תקציב, מה כבודו אומר, לשפץ או לא לשפץ? הרב מוציא 20 שקל מהכיס, לפני שנים. כך, שיהיה לך תשפץ בזה. אתה היית מסתכל, הרב, ב-20 שקל אני אקנה טישו לבית כנסת, אקנה חד פעמי, אני לא אוכל לקנות. הרב, בזה תשפץ! הגבאי לא שאל שאלות, יהודי פשוט. הלך לטמבור, אמר לו, תביא לי, היום גם אין את זה, תביא לי מברשת הכי קטנה וצבע הכי קטן שיש לך ב-20 שקל, זה מה יש לי. אני אביא לך ב-20 שקל, הביא לו פחית קטנה וצבע ב-20 שקל. הבן אדם לוקח את הפחית, הצבע ואת המברשת ומתחיל לשפץ. איפה הוא משפץ? בחוץ, הגדר. מה יש, לא היה גדר? הוא אומר, לפחות מצבע אותה. הרב אמר לשפץ, לשפץ. הוא צובע ככה, עובר איזה מכונית יקרה לזמנם, היום אתה היית מתבייש לנסוע איתה, אבל מכונית יקרה, נראה מכונית אדורה, זה משמיש עשיר. הוא אומר לגבאי, מה כבודח עושה פה, מה, אתה מצחיק אותי? מה יש לך מהגדר הזה נטפלת אליה, הכל נראה כמו יהיה חרבות. מה יש לך מברשת קטנה וצבע? הוא אומר לו, אני אגיד לך, אני רוצה לשפץ הבית כנסת. יש לי 20 שקל. אמרתי, אני אקנה מה שאפשר ואני משפץ, וזה הכל, זה מה יש לי לשפץ. הוא אומר לו, תדע לך, אני את הבית כנסת הזה, יש לי אליו סימפתיה מאוד מאוד גדולה, מאוד אוהב את הבית כנסת. אבא שלי גדל פה. אבא שלי גדל פה, ואני בשביל אבא שלי אעשה הכל. 20 שקל, תעזוב הכל. תעזוב הכל! קרא לאדריכל, קרא לקבלן, תן לי פה מבנה אדיר, לא יודע השם של הבית כנסת, ותרם שם מיליון שקל לבית כנסת לשיפוץ. אמונת חכמים של 20 שקל. סיים בסיפור אחרון. הרב כהנמן, בא לו המזכיר שלו, אומר לו, כבוד הרב, אין כסף בישיבה. בוא נוסעים בתל אביב להטרים. אומר לו, מי יהיה עכשיו בתל אביב? אומר לו, בוא, ברמזור הם נפגשים עם איזה תורם שלהם. והוא רואה את הרב כהנמן, הוא אומר לו, מה באת? הוא אומר, באתי לחפש תרומות. תעמוד בצד. מעמיד אותו בצד כמו שוטר, במקום לתת לו דוח. הוא אומר לו, מה אתה צריך? הוא אומר לו, אין כסף לישיבה. פתח לו צ'ק, נתן לו את כל ההוצאות לכמה חודשים. בכביש, ברחוב, ברמזור. אמונת חכמים. הרב אמר לו, יוצא, הוא יוצא. חוץ מהסייעתא דשמיא. הרב קוק אמר לו, תלך תעשה, וזה כוח גדול מאוד שיש בידינו. המושג הזה של אמונת חכמים, כמו שהאמינו בנביא בזמנו, שם יעזור בעזרת השם, שנזכה לישועות גדולות, לא יהיה עוד שוד ושבר בגבולנו, בעזרת השם לא לשכוח להפיץ הבשורה ברבים, יום חמישי, מאחור מכל בריאותיו וחוזר יחמול, ואחר מנהל שמוח השמה של ישק אשר ליעוניד בן עיר, הרוח השם, תניחנו בגן עדן, ובכל בני ישראל השוכבים עמו, כלל הרחמים עשה לכל, לכן יצאו ונאמר אמן. חבוד, קדיש. מי שרוצה לסייע לרבי יהודה בניהול העניין, כל המצוות, יפנה לרבי יהודה זנזורי. תסביר בפעם הבאה, שאומרים קדיש אסור לעבור לפני 5 מטר ממנו. לא עוברים בפני מי שעובר קדיש, לפחות עד 5 המינים הראשונים. מי שרוצה להקל אחר זה. נגיד מחר, יכול להיות שיהיה קצת אחרי, צריך להגיד.
נכון, עדיף שלא יפריעו מ... אחותו היא חילוניה בכלל, לא? אחותו היא חילוניה בכלל, לא?